בואנה, איזה אוכל, הנה על העולם, בית מלון פה. חברים יקרים, אני מבקש להפסיק לאכול. נמצא חומר משלשל באוכל, אני חוזר, חומר מה? בואי, משרד הבריאות. מקווה שכולכם הפעלתם ביטוח אקסטרים לטיול. זה לא קורה לי שוב פעם. עססל, אכלתי מהמושט. דבר אחרון, הטבח איבד את העין שלו באמצע הבישולים. מי שזה נמצא אצלו מתבקש להחזיר. יואו, מה זה? סגור נפש. וואלה, אני לא רואה כלום, אצלי זה נקי. עכשיו נראה לכם מצגת על רשות הטבע והגנים. הם הספונסר פה של כל האירוע הזה. איזה שמש מסריחה. מה הם שמו שם? אני בהיריון. איזה יופי, במזל טוב. תקרא לה מאיה, לילדה. מה זה? אין פרטיות פה? כל אחד פה מתלבש, אין וילונות? הכל פתוח. מה זה? למה יש פה סבא בלי בגדים? מה? מי זה? צילמו אותי מתקלח ערום. ברור שערום. מה, אתה מתקלח עם חליפת צלילה? מצחיק מאוד. זה בטח בטלגרם, החיים שלי בזבל. תראה, אתה לא ביונסה, אז הכל טוב. מה, גם לביונסה זה קרה? מה אתה עושה, חולה? איזה אתר אתה אמר שזה נמצא? בטלגרם? טוב, זהו, די, חייבים לצאת מפה. הלו? כן, אני רוצה את האבוקדו. כל הקלפים האלה חרא. אתה עושה מהר מדי, אני לא מספיק להיות בקצב. תשתוק רגע. אמא של מי שחשב על הרעיון הזה, כלב מסריח. שקט. שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו. יש לך ריח של קבנוס מהיד. היה לי מגרד למטה. מה זה הרעש הזה? שמעת את זה? 800, 400, היי, ג'י. למה לא עונים לי פה? אני בכללית מושלם, עשיתי פלטינום. יאללה, בורחים מהברבנל הזה. הלו, משטרה? אתה בטוח להשאיר אותו פה? הבן יונה הזה גמור. מה זה? לאן הגענו? הגעתם לבית משוגעים. טננננננ. אוי, לא. טננננננ. חתיכת זבל. טננננננ. ידעתי שאתה מנשנש. טננננננ. נראה לי הפכתי לגיי. בא לי כדורגל. אני קוקסינל.